הסיפור על בית ספר דדרים. תגידו תודה שאתם שם לא לומדים. איך זה מסדר לי את האף, תראה. אתה לא יעזור לך כלום, אתה. על הקטן! בטח שיעזור, יגנוב! זה מסדר! וואו, פדיחה. נויה. נויה היפה, וואי, וואי. וואי, הלב שלי דרבוקות. הלב שלי חגיגות ומסיבות, אלק דרבוקות. אין עליה, החיים שלי, אני מאוהב בה, חבל על הזמן. בסדר, תירגע, לא רק אתה, גם אני מאוהב בה. כן? אני לא יושן בגללה. בסדר, גם אני לא יושן בגללה. אני לא אוכל בגללה. גם אני לא אוכל בגללה. אני כל החדר שלי תמונות שלה בגללה. גם אני כל החדר שלי תמונות שלה בגללה. אני כל המחברות שלי, נויה, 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 נויה. הכל אני כותב נויה בגללה. אה, זה לא אצלי. מה? למה? מי מביא מחברות לכיתה? מה, נכנעת? זה צחק עוד. אז איפה אתה כותב? עליך. מה? בוא, בוא תראה, בוא. בוא, תוריד, תוריד את זה. תגיד, תגיד, תלות. אופ! וואלה, מה אתה גנוב? כן. כתוב לי על הגב? איזה צחק עוד. תיבורים, חבל על הזמן. אתה לא נורמלי, בדודה שלך. תגידו תודה שאתם שם לא לומדים. מה המצב, צ'יק? אני מורה לספורט בבית ספר הדרדרים. קוראים לי נחמן, אבל התלמידים קוראים לי נח. בעיקרון כושר גופני זה הדבר שאני הכי חשוב לי בחיים. אני גם מדבר עם התלמידים כמה זה חשוב, הכושר גופני, שמעביר את זה הלאה. ואיזה כיתות אתה מלמד? הכיתות? אני מלמד כיתות, אין לי כוח להסביר, אין לי כוח. אוקיי, אתה יכול להראות לנו איזה תרגיל? תרגיל? כן. לא, אין לי כוח לתרגילים. זה על הבוקר, עכשיו תרגילים, חיית. רק קמתי. בוא תראה לנו תרגיל אחד, בסדר? אוקיי, תרגיל אחד, אין בעיה. אז שימו לב, תרגיל הבא נקרא תרגיל חיזוק הגבות. שימו לב, תעשו כמוני. אחד, שתיים. אחד, שתיים. אחד, שתיים. מנוחה. לא כדאי לעייף את הגבות בלי חימום. וואה, אני מתחיל ללמד עוד מעט. אני מצטער, אני חייב ללכת לכיתות. יואבי! מה? מצבצ'יק, אתה עוזר לי לקום? כן, כן, אך! תודה, תודה, חמוד, תודה. בוא. וואו, איזה בטטה! שלום, מה קרה? פוצץ איזה צינור בעולם ספורט, ועכשיו אני צריך ללמד בכיתות למעלה. עכשיו, עוד 5 דקות יש לי שיעור. תראו כמה מדרגות, זה לא נורמלי, המנהל הזה. כל היום להתחיל ללמד בכיתות למעלה. שטויות, יאללה. 5 דקות, אני יכול לעשות את זה. 5 דקות, זוז. צלצול? משה, לא נורא. כיתה ד' לא הספקתי, שיעור הבא, ג' 3, בזוק אני מצליח להספיק להגיע. שיהיה, אני קצת לא בכושר מה שהייתי פעם, אבל עכשיו אני בטוח מצליח. מנוחה קצרה ונמשיך.
המורה, מה עם השיעור של כיתה ג'? שנייה, ג' 3. אני כבר מגיע. כמה רגעים, אל תלחיצו. תנו להסדיר קצת נשימה. מה זה, איך עברה עוד שעה? מה זה? ברור. אז מה, הזמן טס שנחים. דרך אגב, אני לא נח ממש. אני מנצל את זה לעשות תרגילים. אני עושה עכשיו תרגיל חיזוק ישבן. הנה, עכשיו ברגע זה אני עושה את זה. לא, פספסתי את הכיתה הזאת. כיתה A, בדוק אני מגיע. כיתה A, אני מגיע אליכם. אני אתחיל לטפס. תגידו תודה שאתם שם לא לומדים. חדשות בית ספר דרדרים, עם ג'וי ונופר. מה אתה כזה רציני? קוראים לזה סמיילי ניוז. 3, 4, ו... סמיילי ניוז, סמיילי ניוז, אל תזוז בלי סמיילי ניוז. סמיילי ניוז. היי! היושים! מה שלומכם יפים ויפות שלי? במיוחד יפים שלי. נכון, אבל היום אין לנו זמן לצחוקים. די, אין זמן לזה היום. היום צריכים להיות רציניים מאוד, כי יש לנו בשורה לא כל כך נעימה לספר. לא כל כך יפה, אבל אין מה לעשות, זה התפקיד שלנו בתור מגישות חדשות רציניות ומקצועיות, לשים את כל האמת על השולחן. יאו, ציץ, אני לחוצה מזה. בסדר, אני כבר מספרת. סמיילי פיפי. יש וירוס חדש בבית הספר. אוי. כן? וירוס חדש שנקרא חזורונה. חזורונה? כן, מלשון המילה חזור. מה זה אומר? אוי. זה וירוס שגורם לכל מי שיושב לידך לחזור בדיוק על מה שהוא אומר. בדיוק על מה שהוא אומר. למה חזרת אחריי? את נדבקת? את נדבקת? סמיילי הלם! סמיילי הלם! הווירוס פגע בג'וי! הווירוס פגע בג'וי! מה לעשות? מה לעשות? אני צריכה לעשות עזר! איך, סיטטשת עליי! איך, סיטטשת עליי! רק שלא הדבקת אותי! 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 תגידו תודה שאתם שם לא לומדים. הגעתי בזמן סי של 8 שעות 45 דקות ו3 שניות. יש עדיין קושי. שמע, אני לא מבין מה קורה, אני התרחתי פה, הכל ריק, כיתות ריקות, אין מורים, כולם הלכו הביתה. לא מבין מה... נחמן! מה? מה קורה איתך? מה? יום שלם אני מחפש אותך, לא ראיתי אותך באף כיתה! בסדר, אבל לקח לי זמן לעלות, טיפה לזמן, ועליתי. טיפה? סבלנות, מה? שום סבלנות! לך, קח את הדברים שלך מחדר המורים, אתה מפוטר! מה, עכשיו לרדת לחדר המורים? כן! לא, אין לי כוח לרדת עד למטה. אין לי כוח, יש מצב שאתה מקפיץ אותי. מה? תקפיץ אותי למטה, אין לי כוח, עכשיו עליתי. נו, בוא. טוב, קדימה, לך, קח את הדברים שלך, בסך. אוי, לא, סליחה, אדון מנהל. עכשיו אני קולט, שחררתי את הכדור למעלה. מה? מצבצ'יק, אתה מקפיץ אותי למעלה? טוב, בסדר, אתה לא מפוטר, קדימה. לא מפוטר? לך, תישאר, כן, עזוב אותי. בסדר, אני כבר אשאר פה למעלה. אני אשן שם על השולחן, שאני לא אפסיד את המחר. אני... כמה רגעים אני עולה. זה הסיפור על בית
בית ספר דרדרים. תגידו תודה שאתם שם לא לומדים.